ומדוע בפפרום יש שלמים? כי בעצם, מה, אין עורקים? יש עורקים? שוקחים עליהם ודוחקים אותם ככה. באמת לא צריך כלום. בדבורה הזאת, זה נכון לכל הפופורומיות, פופורומיה מקומית, פופורומיה סיפה, וזה נכון גם לגלויות בלי הורמון, בלי שום דבר. רגע, אז רגע, יש לי שאלה. אל תשאל אותה שאלה. לא, בלי יותר טוב, זה בטוח. אז עכשיו הוא אומר בלי הורמון. כן, הוא אומר בלי, בלי. באופן עקרוני, בלי, אבל כן יכול. אני לא מדי את העיקרון. אתה הולך להציג את השוק עם הורמון. לא, הוא אמר שאם הורמון יותר טוב. זה לא סוג של, זה פופורומיה, זה לא... אלי, אם החלטת לשגע אותי, תגיד עכשיו, אני עכשיו אלך לשגע. אמרת שעדיף הורמון, ועכשיו אתה אומר בלי הורמון. למה? זה לא צריך. כי זה משתרש בלי הורמון, אני לא צריך תוספת של הורמון. אבל גם דרקונית בלי הורמון משתרש מסוים. למה זה בלי וזה עם? כי זה לא משתרש באותה העוצמה שזה משתרש. זה לא צריך הורמון. זה קשור לזה של הורמון. תוסיף הורמון. דורות השקלנים הגדילו על הסרטון הזה והם לא יסמפתו אותך.